פרופסור רוטשטיין! כן, אדוני. עשיתי צילום סיטי, איך אני מקבל תוצאות? בקבלה, טלפון, פקס, דואר, יונת ספשייל. פשוט, תירשם לשירות הדיגיטלי, הדסה שלי. הדסה שלי זה אומר את החיבור בין לקוחות של הדסה להדסה. הדסה שלי זה פרויקט עצום שבא בעצם להבטיח לכל מטופל ומטופל שכל המידע שלו יהיה ברשותו תמיד 24 שעות ביממה, ולא משנה איפה הוא יהיה על כדור הארץ. הדסה שלי מדבר על חיבור שמטופל יוכל תמיד לחזור ולשאול שאלות ולקבל מידע ולהיות מה שנקרא מוקף תמיד באהבה של צוות הדסה, בחיבה, במסירות שלנו ובמקצועיות שאין לשני במדינת ישראל. מאחל להם שלא יהיה להם עבודה, אבל כשהם צריכים לעשות את העבודה, נוכחתי לדעת שהם עושים את זה בצורה מאוד נעימה, ובאמת אני מוכרח לשבח מניסיון אישי, שנעים לבוא ולהיפגש עם אנשי הצוות פה בכמה מחלקות. ברור שישליים בלי הדסה זה לא ישליים. גם שרצה לקרוא לבית חולים טוב, אבל הדסה זה היסוד. מה אתה מאחל לפרופסור שחוגג שנה כאן היום? אני עבד איתו, אני רק עם מילים טובות. ראיתי את הדוח שלו לקראת שנה, ראיתי כמה עלה הפעילות בבית חולים. מדהים. אנחנו חוגגים היום חגיגה דיגיטלית גדולה, מיזם הדסה שלי. בית החולים הראשון בישראל שמספק היום לכל המטופלים שלו פלטפורמה דיגיטלית שנותן בעצם את כל המידע הרפואי מוצפן במקודה לשיחות לטלפון ולמייל עם כל הכתבות וכל המידעים וכל החשיבות השיווקית וכתבות רפואיות והטבות גדולות מאוד. מערכת שלמה עבור המטופלים, שוברים את מחסום הפיזי, לא צריך להגיע לכל דבר, אפשר לקבל את הכל ישירות בלי להטריח את עצמך ולבוא וחנייה. אנחנו בהמשך מוסיף עוד שירותים נוספים, ביקורי מרפאות ומיון ומרשמים ורופא אונליין שאפשר יהיה בכל מקום גיאוגרפי להגיע בעצם, לא משנה איפה נמצאים, לפתוח צ'אט ולדבר עם רופא הדסה, מומחי הדסה ולקבל מהם את כל המידע הרפואי, מהפכה אמיתית לכל הרפואה הציבורית בישראל. יורם גאון הוא הפרזנטור שלנו, הוא תרם את המהלך הזה כאיש ירושלמי בדמו ושנולד גם בהר הצופים. אז הוא ענה לכם. חזר מהקונצרט עם חיוך מאוזן לאוזן, אומר, בובלה, את יכולה להתחתן איתו, זמר כולו. הציבור הדתי-לאומי מבקש מקום המבין אותו, היודע את צרכיו, הן הכשרותיים, הן בענייני השבת, הרצון ליתן רפואה מתקדמת, רפואה של הימים האחרונים המעודכנת ביותר, לצד ההבנה בצרכים של שבת וכשרות וחג ומועד ואווירה. חדרי הלידה שלנו כל כך מבינים את צרכי היולדת הדתית, המחלקות מכירות בצרכיו של האדם הדתי, הדתי-לאומי, שרוצה פתרונות הלכותיך שלא יקטמו מחד את היכולת לרפא בצורה האופטימלית, ומאידך יקנו את המענים הטכנולוגיים לענייני השבת, הקשרות לשאר הדברים. זה שלך? שלי, שלך, של כולם. מה לאחל לך ליום הולדת 2? שתעבור עלינו שנה, אוקיי? יותר טובה מהשנה הראשונה, אבל בוודאי לא פחות טובה ממנה.